בסרטון הקודם הכנו סבון תפוח ירוק. בואו נשים את התפוחים בצד. היום נכניס את הסתיו הביתה בעזרת סבון דבש. דבש הוא חומר מעולה ובריא, לא רק טעים, יש לו סגולות בריאותיות בנוגע לעור. היום אדגים איך להכין סבון עם המוצר המדהים הזה. אני סווטה מסווטה טרו סופ. בואו נכין סבון. קודם כל נכין שבלונה שתדמה דבש על פני הסבון, על החלק העליון שלו. ניקח נילון פצפצים, תבדקו שיש לפצפצים האלה חלק בולט, כי הרבה פעמים עושים פצפצים כאלה לא בולטים, שיש להם, הפצפצים הם פנימיים. עכשיו אני גוזרת את הפצפצים ואני משאירה אותם שלמים. אני רוצה שהם יהיו על הסבון לא חתוכים, ככה נראה לי יותר יפה. אז בסבלנות אני חותכת 2 סלייסים באורך של 12 אינץ', כי היום אני מכינה 2 סבונים של סקיני. הנה אתם רואים, קיבלתי 2 סרטים כאלה, בהם אני אשתמש בהמשך. להכנת הפאזה המימית אני משתמשת בחליטת לבנדר שהיא קפואה ועם מלח שהוספתי מקודם, כמו בסרטון של הכנת סבון שמן זית. לינק לסרטון מופיע עכשיו על המסך. אפילו שאני משתמשת בקרח, התמיסה מגיעה ל-55 מעלות צלסיוס. חם עכשיו וזה משפיע על טמפרטורה של התמיסה. היום אני מכינה סבון מרסל, בו 72% זה שמן זית ו-28% זה שמן קוקוס. כל כך חם ששמן קוקוס נמס מעצמו, ואני רק בודקת שאין שם איזשהם חלקיקים שלא נמסו, ואם כן אני ממיסה אותם במיקרו. עכשיו אני מערבבת את השמנים, 32 מעלות בחדר, זה חם עכשיו. אני מוסיפה חימר קאולין לבן, הוא מרכך את הסבון ועושה מגע מאוד נעים. וגם קורנפלור גם עושה מגע נעים לאור וקצת ממצק את הסבון יחד עם החימר. אני מערבבת אותם עם הבלנדר עוד לפני שאני מוסיפה את הפאזה המימית. יש כמה דרכים להוסיף דבש לסבון. היום אני בוחרת להוסיף את הדבש למים עם סודה קאוסטית. היא קצת התקררה מ-55 מעלות ואני מוסיפה מחישוב של כפית קילו של שמנים. בערבוב תראו איך זה משנה את הצבע, והתמיסה די מתחממת, וזה די מתאים לי למתכון שלי שרוב רובו הוא שמן זית. עכשיו אני לוקחת בלנדר ומגיעה לאמולסיה יציבה, ומתכון של הסבון מופיע מתחת לסרטון כמובן, מזכירה לכם. אוקיי, אני מחלקת את הסבון לשני חלקים. באחד אני מוסיפה מיקה שכזה אדום בורדו בצבע, בשביל לתת עניין. בחלק השני אני מוסיפה טיטניום דיאוקסיד, ואני מערבבת ידנית, ואחר כך עם הבלנדר את התוספות שלי. אפשר לראות שאפילו שמים עם סודה קאוסטית ודבש היו יחסית חמים, הסבון מתנהג יפה. זה בזכות הכמות האדירה של שמן זית, 72% שבמתכון. המתכון מאוד נוח ומתאים למתחילים בצורה מושלמת לדעתי. היום אני משתמשת בתמצית ריח Wild Mountain Honey, ואני אף פעם לא השתמשתי בתמצית הזאת, ויש לה ריח של בושם של קים קרדשיאן, הני שלה, והוא אפילו בצבע של הני, זהב כזה וקצת חום. אני אף פעם לא משתמשתי בתמצית הזאת, ואני חייבת לציין שכל הנערות שהריחו את הסבון הזה אחר כך פשוט עפו על הריח הזה. עכשיו אני, אחרי ערבוב ידני של תמצית הריח, אני מוזגת את החלק הלבן של הסבון בתבניות, ומתחילה לעשות דרופסוויל, זאת אומרת למזוג את החלק החום, במין פסים כאלה עדינים, שיהיו כמו טיפות בסבון הלבן בחיתוך. עם השיפוד אני קצת מערבבת את החלק החום ואת החלק הלבן, שיהיה יותר מעניין. ואחרי זה מוזגת את החלק הלבן בצדדים, מה שנשאר לי בכלי, מן 2 פסים בצדדים של התבנית, ובאמצע אני מוסיפה את החלק החום, כי אני רוצה לעשות עיצוב נוסף
לחלק העליון. אפשר לראות שהחלק החום קצת יותר סמיך מהחלק הלבן. ועכשיו אני לוקחת מיקה זהב עם קצת שמן שקדים, ועושה 2 פסים לאורך של החלק החום של הסבון. אוקיי, אני מפזרת את הפסים, ועם שיפוד אני עושה מין סביל, סוג של טיוואני. מצד לצד אני פשוט לוקחת את הסבון וגוררת לא עמוק, כי אני רוצה לעשות טקסטורה חלקה לסבון, ורק עניין של הצבע. מאוד יפה לפי דעתי, פשוט מושלם. עכשיו אני מניחה את החלק שגזרתי מקודם, את הסרטים של הפצפצים, עם החלק הבולט כלפי הסבון כמובן, ועוברת עם השיפוד ומטביעה את הפצפצים, את החצי עיגולים האלה הבולטים בתוך הסבון. מאוד חשוב לא להתבלבל ולא לשים את החלק החלק על הסבון, וכך אני מוודא שכל פצפץ וכל הבליטות האלה הם נטבעים בסבון ונותנים טקסטורה. אוקיי, עכשיו, נכון מאוד, זמן של הנצנצים. אני משתמשת בספרקל סנשיין, זה מיקה של מד מייקס, וזו מיקה גסה כזאת בחתיכות גדולות, תסתכלו על הזהב הזה, פשוט מדהים ברמות אחרות, וזה פשוט מבנצנץ וממש זהב כזה יפה. ואני לוקחת עם כפית ומפזרת חלק מאוד קטן של המיקה הזאת בחלק איפה שלא שמתי את הסרט של פצפצים. שם אני רוצה שיהיה לי עוד יותר מבריק ושיהיה שם תוספת של זהב, קצת אקסטרה, נכון? בתוספת לזהב שכבר יש לנו שם המיקה עם השמן שקדים. תראו איזה מהמם הוא, ויש לו ריח כל כך טוב. עכשיו סבוני דבש אני רק מכסה ועוטפת, לא מכניסה לתנור, לחימום, ואני מוציאה את הסבונים האלה ספציפית, הוצאתי אותם יותר מאוחר מ-24 שעות, בערך 36, כי לא הספקתי להוציא אותם 24 שעות מאוחר יותר. עכשיו אני מורידה את הפצפצים, לא לשכוח, אחרת אי אפשר לחתוך את הסבון. פעם הרסתי סבון ככה, כי שכחתי להוריד את הניילון. ועכשיו כשאני מורידה את הפינות של הסבון, אני רואה שהסבון מתפורר. עכשיו אני יודעת באופן תיאורטי שסבונים עם אחוזים מאוד גבוהים, כמו הסבון הזה של שמן זית, יש להם נטייה להתפורר בקצוות, בפינות של הסבון. בחיים לא נתקלתי בזה, והאמת גם פחדתי שלא אוכל לחתוך את הסבון, שהוא קשה מדי. אבל לא, הוא נחתך די בקלות, למרות שפה ושם הפינות דווקא כן נשברו, תכף אני אראה לכם, והוא יצא ממש חמוד ומקסים. הסבון מריח אימא'לה ואבא'לה, מה שנקרא, והוא יפה ברמות האחרות, וחוץ מהקטע שהוא קצת מתפורר בפינות, בגלל שחיכיתי יותר מדי זמן עם החיתוך, הוא מושלם ברמות אחרות. בקיצר הייתי צריכה לחתוך אותו, לא לחכות יותר מדי זמן, ולחתוך אפילו אחרי 18-20 שעות, כי אתם רואים, הנה ככה הוא התפורר בפינות. אבל עכשיו, כשאני מורידה עם הקלפן את הפינות של הסבון, אתם רואים שזה יורד בסלייסים שלמים. מאוד מעניין, תופעה כזאת מעניינת, כן, בחיים לא היה לי דבר כזה. אבל זהו, עובדתית, הסבון די רך ונעים מבחינת התרכובת שלו, מבחינת המרקם שלו, ובואו ננסה להחתים אותו. עכשיו אני לוקחת חותמת אחד עם מיקה זהב, והחתמה יוצאת מושלם, כמו שאתם רואים, והשני עם מיקה בצבע ברונזה, צבע שמאוד דומה למיקה שאני הוספתי לסבון, לצבוע אותו בצבע חום, וזה יוצא פשוט מושלם, ההחתמה יוצאת מושלם, הסבון התמצק די יפה, אבל הקטע של התפוררות מאוד הלחיץ אותי, זה לא קרה לאף פעם.
לכן אני החלטתי לבדוק את ה-pH של הסבון, זה דבר שאני לא עושה בדרך כלל. שימו לב על הקצב, כן, איזו הקצפה מטורפת ובועות יציבות, סבון מקציב ברמה אחרת. אני לוקחת נייר pH ואני טובלת במים את הנייר על מנת לבדוק מה ה-pH של המים, מה ה-pH של הסבון. אחרי שאני טבלתי את הנייר, אני רואה שה-pH שלו 9-10 כזה, שזה תקין, שזה לא סבון עם עודף סודה קאוסטית. נרגעתי ואני מתלהבת נורא מהקצפה, תראו איזה הקצפה מדהימה, וזה בזכות הדבש דרך אגב. אז עכשיו כמה תמונות של החתיך, הנה מלמעלה, הנה מהצד, אתם רואים את הפינות שקצת נשברו. טוב, כמו שאומרים, אין דבר מושלם, גם על השמש יש כתמים. אז באותה הזדמנות, חג ראש השנה שמח, ניפגש בסרטונים הבאים. ביי ביי.